הציבור יצליח, שהוא עובד יום ולילה, באמת עובד, זה לא מחייב שגם מחיר פרוטים יהיה כמו שצריך. הוא יכול לתאר בלילה, לפעול בגבל של נפלוס, אבל מגיע זמן קרישמה, לאו דווקא שיוקום. זה לא טוב. כל עניין שהחי, המסיר נפש, יחדור לכל חספנים מהם. אתה צריך להפוך את זה שבאם, צריך לטפל בו. יש פעם לא יצא לישון, אז מהירים אותו, אתה צריך לקום, יש קרישמה, יש עיר תוירת, צריך לקום. יש נפש הבאם, ואתה מקפל איתו. וסויב ובטו, יוצא מהקיילים, אתה שוכח מעצמך, ואתה הולך למסיר נפש, אבל מה קורה איתך? מה קורה מנפש הבאנו? תנו של מסיר נפש, בתנו של הנפש זה מתנגש עם לרדת לפרטים. אומרים שבשך, בצריס או שויכת, הוא עושה ברוך בהתלהבות, והתנג לבורך בינתיים. ברוך בהתלהבות, רצו לשחות את התנג, עושה ברוך, התנג בורך. בנפש זה לא פשוט. לחבר את השתי דברים, תנוע של רוץ ומסירת נפש, בנפש זה מתנגש עם לרדת לפרטים קטנים. אומרים שאנו שהם בלמויכים גדולים, הם מפוזרים לשח מזמן, זה מציאות ככה. אחד מהגדלות של רבא היה, כי זה מויח עצום, ותרת פרטים קטנים ורבא יורד. וזה הסתיר, בנפש זה הסתיר. אומרים שאיינשטיין הוא מפוזר ומפוארת, כך אומרים. היום מסבירים אונה ימנית ואונה שמאלית, אמרו שככה, ככה היום הם מסבירים את זה. אז אנו שהם יצירתיים, אונה ימנית חזק, ומסתר גם חסידס בחוכם ובינה. ואונה שמאלית, אמרו שהם מקפידים על זמן, אבל זה שני תרונות בנפש. בדרך כלל, מי שככה, הוא רק ככה, ככה הוא רק ככה. אבל החוכמה ילכה בשניהם יחד. תלוי במה הם מחסיד לפני התפילה, ותלוי מקפיד הזמן קלישמה, אתה הולך לתעוגה ותלוי את מים, במסע מחבוב. אבל כל הקשמי, אתה לא יקפד אותם. אתה לא יכול לזכור את המים. קודם כל, את מייסי עיקר. איך זה עובד יחד? מספרים שהאדמו"ר מקלויזברג עושה כל השס. צריך מנהל רוחני שינהל את המבחנים וכדומה, וצורך מנהל גשמי, שידאג בכסף, הרבה כסף. הוא אמר שהוא מחפש מנהל גשמי תלמוד חכם. לא מצליח תלמוד חכם, מנהל כסף יוכל לעשות הרבה כסף, יוכל לעשות דינר טוב, יכול לקרוא לזה מגבית. ומצחו לתם תחוכם. אם לא יהיה תם תחוכם, אז למנה על רוחם ולמנה על גשם הם שני אינטרסים שונים, והם התנגשו. המנה על רוחם רוצה שילמדו, המנה על גשם רוצה כסף, אז הוא כל מה יגיד אין מס בכסף, אי אפשר לקבל לברכים. אז יהיה התנגשות, הוא לא יערך את הלימוד. הוא צורך מנה על תם תחוכם שלא יהיה התנגשות בין המנה על גשם ומנה על רוחם, שניהם רוצים אותו דבר. אז מנה על רוחם צריך לדאוג למבחנים ושילמדו, נער שצריך להיות כסף, אבל הכסף הזה צריך להיות חודור עם תוירת. שני מהם אותו אינטרס. אז למרות שזה שני דברים. אם החסד הוא חסד, ציור של חסד, אז הוא רוצה חסד. אם היא גבורה, הוא רוצה גבורה. זה לא ילך יחד. אבל אם החסד היא בוטל מתגלה יותר גבוה, אז החסד, אומרים היא חסד. אבל חסד למעלה תרוץ נעה בוירת. גבורה, מה די גבורה? למה אל תוסנה בוירה? השניהם לא יצאים אותו דבר. הם ימצאו דרך להתחבר. אם יצאו להיות משהו מעל, ששנום שניהם בטלים, ועוז גם שני הופכים יכולים להסתדר. זה נגע בכל דבר, זה נגע בשולם בייס, זה נגע בשולם בכלל מהיהודים. אם כל אחד הציור שלו, אז אני רוצה ככה, הוא רוצה ככה, אני לא עושה עם שובס, וזה נולדי לגיטימי. אבל צריך משהו מעל יותר גבוה, שלי יש ציור שלי, ולמדתי הציור שלי, למעלת הרצון משהו עולה. וגם השני אותו דבר, ועוד אפשר למצוא את הדרך.